שלום לשר נפתלי בנט, יושב ראש הבית היהודי. שבוע טוב, חודש טוב. חודש טוב, חודש אדר. כן, מי שנכנס בדיוק, שיהיה רק שמחה. אז זה משהו לא כל כך משמח, אבל אני חייבת לשאול אותך, אתה היית שם, עם הילד שקד היית שם, אפילו ברחתם משם. עכשיו כשמתפרסם דוח מבקר המדינה, אתם לא מחויבים לציבור מה אתם יודעים על מה שקורה שם? כל מה שקרה בתקופה ששירתתי אצל נתניהו, מטבע הדברים אתית, נשאר אצלי, ואגב, בסך הכל הדברים התנהלו טוב. אני מציע לתת לרשויות לחקור את זה, ואני אגבה כל דבר. בכל זאת, לא יכול להיות שאתה לא תתייחס למה שמתפרסם בדוח המבקר. לבזבוזים, לארוחות, לכספים, לחשבונות, לאי תשלום לעובדים, לכל הדברים האלה. אני חושב שאזרחי המדינה מאוד עסוקים בהאם יעופו טילים כמו מעזה על הדרום, יעופו גם על כפר סבא ממדינת פלסטין, שמדינה כזאת תקום ב-2017 אם לא נהיה בממשלה, והם מאוד עסוקים ביוקר המחיה, שאחרי עשור של עליות מחירים בלמנו והורדנו את המחירים בשנה האחרונה ב-5%. זה מה שמעניין, אני לא אכנס לזה. זה ראש הממשלה שלנו שהוא מצא זמן כדי לעשות סרטונים ולצלם את הטיח בבית. לא יכול להיות שכשר בכיר, כמי שאמור להיות אולי השותף הבא שלו, אם הוא ייבחר להקים את הממשלה הבאה, שלא תהיה לך דעה בעניין הזה. לא, אני מציע שהרשויות ימצאו את הפעולות שלהם. איך הרגשת כשקראת את הדוח? האמת שלא קראתי את הדוח. אני מתעסק עכשיו בלהגיש לציבור תוכניות לעתיד, ואני חושב שמה שמעניין את הציבור זה מה מתכוונים לעשות בעניין הדיור, איך הגברנו את קצב בניית הדירות מ-30,000 ל-50,000. אז אני עוד נושא שאני רוצה לשאול אותך. אתה באמת חושש לחייך? אני חושב שבשבועות האחרונים קורה משהו שאני לפחות לא רגיל אליו. כל כנס אצלי מגיעים פעילי שמאל של המחנה הציוני, מפוצצים את הכנס. כנס אחרי כנס. לראשונה אני מאובטח. אתה קורא להם פעילי שמאל? לא, יש לנו את כל ההוכחות, השמות, הם בעצמם אומרים שהם פעילי שמאל. פעם הם באים כפעילי להטאבים, ופעם הם באים... אבל אולי כי זה ציבורים שפגעת בהם. לא, זה פעילי שמאל של המחנה הציוני, אני לא סתם אומר. פעילים במחנה הציוני. אני לא שומע אף מילה מבוז'י, אף מילה מציפי, ולמען האמת גם התקשורת די שותקת. טוב, מה קשור פה להסתה? אשתך דואגת שיגבירו את ההבטחה סביבך? קודם כל, אני לראשונה מאובטח סביב השעון. האם אני דואג לחיי? לא, אני יודע להתמודד. מי שיתעסק איתי, אני יודע להגן על עצמי, אבל זה לא ראוי. ואני חושב שאם המצב היה הפוך, אם כל כנס של בוז'י, פעילי ימין היו מפוצצים, אני חושב שזה היה בראש הכותרות, כל המדינה הייתה מזדעקת, אבל פה יש הבנה, כי מותר לשמאל להסיק נגד הימין, זה בסדר. מותר לשמאל גם בכנס הארץ, שאלף אנשים צועקים לי פשיסט ורוצח, ומישהו גם מרביץ לי, עד הרגע הזה, לא הארץ, לא אף בן אדם בתקשורת, ולא השמאל התנצל או גינה את זה. כשזה הפוך, מצפים מאיתנו ואנחנו מגנים. אני שואלת אותך, המודעות שאתם מוצאתם נגד יוסי יונה, שמשתמע מהם שאתם משווים אותו לחמאס, הסרטון שהוציא ועד מתנחלי ישועות. אני לא קשור לוועד הזה וגיניתי את זה. בוא נראה ביחד ותגיד לי, אם זה לא נראה בעצם לך. מה שאת עושה עכשיו זה לא הוגן, כי את הולכת להציג סרט שלא אני הוצאתי. לא, יוסי יונה זה אתה. יוסי יונה ויושב ראש ועדת הבחירות, ג'ובראן, קבע שזה בסדר, אבל לך זה לא מספיק טוב. הוא קבע שזה בסדר. לא, גם לפוצץ בוא נראה. אנחנו מדברים פה על הסתה. לא, את לא קוראת לזה הסתה. סליחה, את יודעת מה? אם עכשיו כל כנס של ציפי לבני ייכנסו פעילי ימין, יפוצצו את הכנס באלימות, בצעקות, בדחיפות, זה יהיה מקובל, זה יפתח את ערוץ 2 פעם אחר פעם. את יודעת את זה ואני יודע את זה. אבל יש פה אסימטריה מאוד קיצונית. כי כשהשמאל מפעיל אלימות מילולית ופיזית, זה בסדר. אני כן רוצה להראות לך את הדברים האלה שהימין נוקט באותם אמצעים, בדיוק אותם אמצעים. בוא נראה ביחד. כל הציטוטים שצוטטו נאמרו על ידי יוסי יונה. עכשיו, אתם פעם אחת לא... השבועיים החמאס זה אתם עשיתם. לא, רינה, תני לי להשלים פה.
אם אתם הייתם שואלים את יוסי יונה על הדברים האלה, לא הייתי צריך לעשות את הדבר הזה. אבל אתם לא עשיתם את עבודתכם. פעם אחת לא שאלתם את יוסי יונה על הציטוטים האלה. לא את בוז'י, לא את ציפי. פעם אחת אתם גם לא שאלתם, אתם לא עושים את עבודתכם. אני נאלץ לעשות את העבודה. באמת אתה חושב שלתקוף את העיתונות זה מה שיביא לך מנדטים? לא. באמת, אני מנסה להבין. לא, זה כבר פעם שנייה שאתה יושב פה, וכמעט על כל שאלה, אתה רק תוקף את התקשורת. אני שואלת, באמת זה העניין? אז אני מסביר, אני אגיד לך מה באמת העניין. אנחנו מדברים פה על הסתה. רינה, אם תתני לי להשלים משפט. ואני מראה לך שהסתה יש בשני הצדדים. לא, לא, סליחה. ואני נותנת לך להשלים כל משפטים. מי שאנחנו במדינת חוק, יש יושב ראש לוועדת הבחירות, הוא קבע שזה לא הסתה, וזה לא מפריע לך להמשיך להגיד פעם אחר פעם הסתה. פעם אחת תשאלי אותי, מה עשיתי בהורדת יוקר המחיה? אולי זה מעניין? אגב, שאלתי אותך כשהיית פה בפעם הקודמת, ואני אגיד לך בדיוק. נפתלי, פירקתי אחרי שאלה, אבל את רק לוקחת אותי לעניינים שלא מעניינים את הציבור. הציבור אומר, אולי יורידו פה את יוקר המחיה, ואף אחד לא מספר להם שהורדתי את יוקר המחיה. בפעם הראשונה אחרי עשור של עליות מחירים, המחירים יורדים, כי פירקתי את קרטל החקלאי. היה מותר לתאם מחירים בפירות, ירקות, ביצים, חלב, בשר, אבל זה לא מעניין. אז פירקתי את זה, ובמאי הקרוב זה נכנס לתוקף אחרי שעברתי את זה בקריאה שלישית עכשיו בכנסת. עכשיו אני יכולה לדבר? בהחלט. אז עכשיו אני רוצה להזכיר לך שאת המשפטים האלה בדיוק, במילים האלה בדיוק, אמרת ברעיון הקודם פה, אחרי שאני שאלתי אותך על יוקר המחיה. אז צריך גם לצטט בעובדות, ואני אביא עוד עובדה, שהכתבת שלנו, דפנה ליאל, ישבה עם יוסי יונה, ושאלה אותו את כל השאלות הקשות שאתה מדבר עליהן עכשיו. את בוז'י וציפי לא אז שאלת. אז עכשיו אני מבקש ממך, נפתלי בנט, תרד מהתקשורת ותענה לשאלות, בסדר? בוא נעשה אני מוכן... כן. אמרת כבר את דעתך על התקשורת, הוכחתי לך שאתה לא צודק, בוא נתקדם. דיברנו זה פשוט על לא יאמן. דיברנו על יוקר כזה, המחיה. כזה דבר בחיים לא היית עושה, בסדר, תמשיכי. דיברנו על יוקר המחיה ברעיון הקודם איתך, ואני מוכנה שתדבר על זה, והנה אמרת את זה עכשיו שוב. כמה אנשים בציבור יודעים שפירקתי מונופול מלט שהיה קיים מאז קום המדינה נשר? מי שצריך לפגוש את אף אחד לא עז להתעסק עם הטייקונים, אף אחד, כל הדברנים הגדולים, אף אחד לא עז, פירקנו את זה, והיום הם מוכרים חצי, שליש מהחברה כדי לייצר תחרות. ועדיין יקר מאוד בארץ, נכון, ועדיין הבמבה עלה להשלים, בלונדון יותר זול. אבל עשור עלה, נכון, וזה מעשה ציוני ממדרגה ראשונה לפרק, אבל אחרים מדברים על זה. מול איזה טייקון יאיר לפיד הלך? מול מי? או מול מי מפלגת העבודה הלך? רק דיבורים. אנחנו במעשים לא פותחים. לא, הם הגנו על הלובי החקלאי במשך שנים. למה הפעם הצלחנו וכל השנים לא? כי הם היו באופוזיציה. כי מפלגת העבודה דוגלת סוציאליזם, בהגנה על הוועדים הגדולים, בהגנה על ההסתדרות, על כל מה שפוגע פה, ואנחנו צריכים לייצר פה תחרות כדי להוריד את המחירים. אין דרך אחרת. וביבי נתניהו השותף שלך לזה? תראי, נתניהו ראש הממשלה הבא. החוק קובע שהגוש הגדול קובע את ראש הממשלה. הגוש הגדול זה נתניהו. אני אגיד את זה בצורה מאוד פשוטה. ב-2017 תקום מדינת פלסטין אם אנחנו נהיה קטנים. למה? כי כל המפלגות, נתניהו, ליברמן, כחלון, כמובן מפלגת העבודה ומרץ, כולם בעד הקמת מדינה פלסטינית. אם אני לא אהיה שם לידו כדי להגיד, אדוני, זה לא יקרה. כמו שעשיתי בקיץ בצוק איתן, נגד דת כולם, דאגתי שלא נגמור את המערכה, דאגתי שלא נגמור את המערכה כשנשאיר מנהרות טרור מעזה ליישובי עוטף עזה. אז עכשיו חופרים מנהרות חדשות. מה זה? אז עכשיו חופרים מנהרות חדשות, מה אתה עושה? נכון, נכון, אנחנו צריכים לפעול בצורה חכמה. מה? אני לא הולך להגיד את הטקטיקה המדויקת שאני מציע בקבינט. מה שאני אומר בקבינט יישאר בקבינט. אבל בסופו של יום... בדרך כלל אתה אומר מה צריך לעשות. נכון, הגישה שלי בבסיסה, אני אגיד לך, שאלת, אני אענה לך. לעבור מגישה של מגננה, של רק כיפות ברזל, לגישה של התקפה מאוד חזקה, מאוד קצרה בזמן ויציאה. כלומר, עכשיו צריך לעשות את זה? לא, אני, בעיתוי שנכון לנו. ואתה תדרוש להיות שר הביטחון הבא? אני לא אדרוש, כי הציבור יחליט איפה אני, אם יהיו לי 12 מנדטים. אז זהו, שבינתיים אתם לא מצליחים לחזור למה שהייתם בתחילת המערכת. קודם כל, באמת ספגנו מכה, ירדנו באיזה 3-4 מנדטים בשבוע. מאז פרשת אלי אוחנה. נכון, ומאז התחלנו לעלות. בשבוע האחרון עלינו במנדט וחצי, אנחנו בתחילת הקאמבק. אבל אתה אומר שאם תהיה ממשלת אחדות, אם נתניהו ילך עם הרצוג ועם לבני, זאת תהיה ממשלה שמה, שתבטיח פה הקמת מדינה פלסטינית? כן, כי אם כולם בעד מדינה פלסטינית, העולם הולך, שנייה, העולם הולך להתנפל עלינו בלחץ, לסובב לנו את הזרוע, ואם לא נהיה שם, כמו שהיינו הפעם, כדי לבלום את הוויתורים, בוודאי שזה יקרה.
ליברמן אומר שנתניהו והרצוג כבר מחליפים מצרים לגבי ממשלת אחדות. אתה גם מתרשם ככה? אין לי נתונים, אבל זה נראה לי הגיוני. אתה בדיבור עם ראש הממשלה? אני בדיבור. אין לי נתונים, אבל זה נראה לי ככה, כי פעמיים זה מה שקרה. ב-2009 מיד הוא הכניס את ברק, ב-2013 מיד הוא הכניס את לבני על 6 מנדטים. אין לי ספק שהוא ירצה להכניס את בוז'י כאילו להגן מהעולם, ואז יש לו מדיניות שמאל בממשלה שהיא כאילו ימנית. מי שרוצה ימין, מי שרוצה עמידה חזקה, צריך אותנו ליד נתניהו. זו הסיבה שהוא, כמו שאתם נוהגים לומר בימים האחרונים, הוא פונה אל האלקטורט שלכם, אל הציבור שלכם, בעצם הולך לכם על הראש. לצערי כן, זה קרה גם... זאת אומרת שגם הסכם הלוחמה נגמר? היא הלוחמה? אני לא אלך לו על הראש, כי בסוף אנחנו צריכים גוש גדול, אבל בהחלט אני פונה לליכוד, לכו לאזור המרכז, תביאו משם, תתחרו בכחלון בלפיד, אנחנו צריכים להגדיל את הגוש. פעם שעברה הלכו לנו על הראש, גם הפעם הולכים לנו על הראש, בסוף זה מצמצם את הגוש. מה השכל בזה? ההיגיון היחיד שלי זה... לא הרבה, אנחנו בבחירות, בתקופת בחירות מטבע דברים. אבל דברים כאלה אתה לא מדבר על פוליטיקה, לא. עכשיו רק על דברים מהותיים. יש דברים מהותיים? כן, יש לנו מדינה לנהל גם עכשיו. יש דברים שאפשר לעשות כשהוא עסוק תחת העניין של דוח המבקר, לפעמים שהוא עוסק רק בזה. אני לא אחראי ללוז שלו, אבל אני רואה שהוא כן פועל בצורה עניינית. אני רוצה לשאול אותך לגבי הנושא של שר הביטחון. נחזור לנושא הזה. ליברמן הציב את זה כתנאי. אתה לא מציב את זה כתנאי? אני לא יכול להציב תנאים. אני לא יודע כמה מנדטים יהיו לי. אם יהיו לי 18 מנדטים, נוכל להיות מרכזיים בביטחון, במניעת שחרור מחבלים, בדאגה מול איומים שמתפתחים. ואני אומר עוד פעם, בקיץ האחרון, לולי היינו על ההגה, היינו מותירים בסוף את יישובי עוטף עזה עם מנהרות תופת לתוכם. טוב, אתה יודע שאתה היחיד שאומר את זה, שר הביטחון מכחיש את זה. בסדר. כל האחרים מכחישים שזה, כולל הרמטכ"ל. בסדר, אנחנו... הרמטכ"ל בעצמו אומר שראש הממשלה היה מודע וטיפל במנהרות, אולי הוא לא עשה את מה שצריך. אני לא יודע מה ראש הממשלה היה מודע, אני יודע מה אני הייתי מודע והקבינט, ולא היינו מודעים, ועוד מעט יוצאת ועדת חקירה של המבקר, ואולי גם של חוץ וביטחון. כל העובדות התבררו, יש פרוטוקולים, העובדות הן נורא חדות. עד ה-30 ביוני אף אחד בקבינט לא ידע על זה. ב-30 ביוני הנחתי תוכנית להשמדת מנהרות התקיפה, ובמשך 3 שבועות תמימים, 10 מפגשי קבינט, אני נלחם שנלך נשמיד את המנהרות, וכולם, כולל כולם, נגד, עד שבסוף עשינו את זה. עשינו את זה בסוף מאוחר מדי, לאט מדי, אי אפשר 50 יום להתמרח, זה צריך להיות 5 ימים. אבל בכל זאת אתה מכוון לתפקיד הזה. אני אומר... זה התפקיד שהיית רוצה רינה, לעשות? רינה, אם יהיה לנו כוח... אין, זה לא בושה, אתה יודע. לא, אני לא תופר חליפות. כרגע, כמו שנראה לי, אם אנחנו קטנים, אנחנו באופוזיציה, אז מה אני אדבר פה על תפקידים? כרגע, אם לא יהיה לנו סביב ה-15, 16, 17 מנדטים, אנחנו באופוזיציה. ואז... על הירחמו, מה שנקרא. אנחנו, לא יהיה מי שיבלום מדינה פלסטינית ומנהרות טרור לכפר סבא ואפולה. לא יהיה מי שיבלום רקטות על אזור המרכז. יבואו עוד 2 יגידו צדקתם. אני לא רוצה שיגידו צדקנו. אתם לא הולכים לחדש את הברית עם יאיר לפיד? אין ברית עם יאיר לפיד. יש לנו מחלוקות מהותיות. רגע, אני אפרד מהצופים שלנו ואני אחזור לשמוע ממך. אנחנו סיימנו כאן. מיד אחרינו חדשות סוף השבוע עם דנה וייץ. נהיה כאן שוב בשבוע הבא, בשבת, ב-6. שיהיה לכם ערב טוב ושבוע טוב וחודש טוב. כן, חודש טוב. לשמוע אותנו. כן, יש לנו מחלוקות מהותיות. הוא בעד מעם 0. היית רוצה להיות איתו בממשלה הבא? סליחה? היית רוצה להיות איתו בממשלה? אני לא פוסל אף אחד. בשונה מכולם, אני לא מרכיב את הממשלה. אני רוצה שנהיה בממשלה ונהיה דומיננטים בממשלה. שזה אנחנו צריכים להיות גדולים. אתה מרגיש אי נוחות עכשיו ממה שקורה עם נתניהו? לא, זה לא, באמת. תשמעי, אני חושב שהעיתוי קצת בעייתי. חודש לפני בחירות לצאת עם דוח כזה נשמע לי בעייתי. אבל מרגע שיצא, אני מכבד את מה שכתוב בדוח. ואתה לא תוקף את נתניהו כמו שהוא תוקף אותך. נכון.